הרמב״ם, כפי שאתם יודעים, לא היה רק הוגה דעות מן הגדולים שהיו לעם היהודי ומחשובי הפוסקים של כל הדורות, הוא גם היה רופא דגול. אבל אני בטוח שגם הוא לא היה מעלה בדעתו שכך ייראה מקום בו מטפלים בחולים. אבל בית החולים שנושא בגרון את שמו הפך למרכז רפואי מתקדם, מודרני, שמתפתח ומתחדש כל העת. המרכז הרפואי רמב״ם שזור בהיסטוריה של מדינת ישראל. כולם מכירים את התמונות הקשות והכואבות של מסוק המפנה את פסועי צהל לרמב״ם. כאן נבנה בית החולים התת-קרקעי הגדול ביותר בעולם. פשוט מדהים לראות את זה, ואני זוכר שרק דיברנו על כך, אבל עשיתם את זה. רפי, כל הכבוד לך. הבית החולים הזה עם 2,000 מיטות שיתנו מענה לתושבי הצפון בעת חירום, הוא נכס לאומי. ותנופת הפיתוח ממשיכה עם הקמת בית החולים החדיש לילדים, בית חולים לחולי סרטן, וכמובן פעולות מחקר מבורכות שמשנות את פני הרפואה בארץ וגם בעולם. במקורותינו נאמר, בין 80 לגבורות, אתם, עובדי בית החולים, הרופאים, האחיות, כל אנשי הצוות, אתם באמת גיבורים. יומם ולילה, במסירות אין קץ, אתם מגישים מזור ביד אוהבת ותומכת לחולים, לפצועים, לכל מי שבא בקורתכם. ואתם עושים זאת בצורה מופלאה. אני רוצה להגיד לכם שיש לי זיכרון מיוחד מבית החולים, משום שאחי יוני נפצע ביום האחרון, בשעות האחרונות של מלחמת ששת הימים, והוא הגיע אליכם, באתי לבקרו, ונתתם לו טיפול יוצא מן הכלל. אבל החלטנו שאנחנו רוצים ללכת לאכול פלאפל, ולא נתנו לו לצאת מבית החולים. הייתה לו תושייה גדולה, הוא לקח מעיל לבן של רופא, והלכנו יחד במסדרונות, איש לא עצר אותנו, אכלנו פלאפל, וחזרנו לטיפול המבורך שלכם. גם עבור זה אני רוצה להודות לכם. אני מברך אתכם בשם כל תושבי הצפון, בשם כל אזרחי מדינת ישראל. המשיכו לעלות, המשיכו להצליח, להתראות בחגיגות המאה.